טוב, אז נתחיל, ערב טוב. אספר לכם קודם סיפור שקרה לפני 30 שנה בערך בניו ג'רזי, על אחד מהאוטוסטרדה, אחד מהפריווייז, באמצע חורף, מאוחר בלילה. זה עוד לפני שהיו פלאפונים. היה איזה לימוזינה תקועה, ואף אחד לא עצר לעזור לנהג. הנהג היה לבד, ליל חורפי, חשוך, ואף אחד לא עוצר. פתאום עצר יהודי שנסע בדיוק באותו כביש בדרך הביתה, בשעה מאוחרת, והוא עוזר לו. לא זוכר אם זה היה בדיוק תיקון או משהו אחר שיכל לעזור לו, אבל הוא ביקש ממנו טובה, הנהג: תעשה לי טובה, כשתגיע הביתה תתקשר לבוס שלי, כי אין לי אפשרות להגיד לו שהכל בסדר. זה היה בלילה? זה היה בלילה, בשעה מאוחרת, בחורף, אף אחד לא עוצר. אתם יודעים, ככה בחוף המזרח לא עוצרים. אני לא יודע אם זה היה צמיג או אם זה היה משהו אחר, לא יודע, אבל איכשהו הוא עזר לו, וגם ביקש ממנו שיעביר לבוס שהוא מאחר, שהוא לא יכול להגיע. והוא הודה לו מאוד על העזרה. הוא אמר לו: מה אני יכול לתת לך? עכשיו שקט. איך אני יכול לפצות אותך על זה? הוא אומר: אני לא צריך כלום, אני לא מבקש כסף על זה. ובכל זאת, משהו. הוא אומר: אם אתה רוצה, מחר יום שישי, ערב שבת, תשלח זר פרחים לאשתי. אם אתה רוצה. הוא אומר: בסדר. אז למחרת אשתו מקבל איזה פרחים עם כרטיס, תודה רבה על העזרה. יום שני הוא מקבל טלפון מהבנק: אדוני, המשכנתא שלך שולמה על ידי הבוס של החברה של הלימוזינות. המשכנתא לבית, היה לו קשה מאוד לשלם את המשכנתא. המשכנתא שולמה. הוא בדק מי זה הבן אדם הזה, ושילם את כל המשכנתא שלו. ומי זה היה הבוס הזה? דונלד טראמפ. וואו. כן, זה סיפור אמיתי, סיפור אמיתי. וואו. אני את הסיפור הזה שמעתי. בטח. כן, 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 בטח, הסיפור. אני שמעתי. את רואה? כן, בטח. אני נזכרת בזה. הבנתם? כן. אבא ג'וש היה אחד השירים בארצות הברית. כן. הוא באריזונה נסע, והמכונה שלו נתקעה, וזה סיפור אמיתי. כן. ובא אישה אחת שגרה לא רחוק, והגיע לו כוס קפה עם עוגה. כן. הוא לקח את השם שלה, אמר לה תודה רבה והכל. כשהוא נפטע, הוא שאיר לה מיליון דולר בצבעה. מי? אבא ג'וס, מיליון דולר, זה עודה קיימת. כן, כן, כן. ישנם סיפורים כאלה. בסדר, הלאה. הוא היה אחד השני. טוב, אני אגיד לכם איך הסיפור הזה עם הנשיא הבא קשור לפרשת השבוע, פרשת לך לך שקראנו. גיאומטריה? לא, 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 בלי שום גיאומטריה. זה קשור לאובמה שפרסמו לך לך מהבית. אה, לא, טוב. טוב. כן. טוב, נמשיך הלאה. יש לנו הרבה חומר ללמוד היום. אז פרשת לך לך מדובר על אברהם אבינו, איך שהוא מגיע לארץ כנען, איך שהוא עובר כל מיני ניסיונות קשים, הכל אבל בהשגחה, הכל בהשגחת הבורא, הכל מכוון מלמעלה. גם הבחירות, הכל מכוון מלמעלה, הכל בהשגחת הבורא. ואנחנו אומרים את זה בבריך שמה: אנטו דשליט על מחיה ומלכותה דילחי. כלומר, אתה זה ששולט על המלכים, והמלוכה שייכת לך. כלומר, הקדוש ברוך הוא זה שקובע מי יהיה הנשיא הבא. כי למעשה, זה היה נס, נכון? ככה אף אחד לא ציפה, או כשכן ציפו, לא היו בטוחים. עכשיו, אבל מה עוד יש בפרשת השבוע? בהפטרה כתוב שיבושו ויקלמו כל הנחרים בך, שתבוא הגאולה בקרוב מאוד. אז אלה שעשו צחוק מאיתנו, מהעם היהודי, שלעגו לנו, יבושו ויקלמו. וגם אצלו כך היה, כל אלה שביישו אותו, שלעגו לו, גם כן רואים את התוצאות, בכל זאת נבחר. עוד דבר, כתוב שאברהם אבינו קראו לו אברהם העברי. אז המדרש אומר, מה זה העברי? אז כל העולם מעבר אחד והוא מעבר השני, לא אכפת לו שהוא הולך נגד הזרם, כל העולם, נכון? מתנגד אליו, עובדי אלילים, והוא פה, הוא בא להפיץ את האמונה באלה אחד. בכל זאת, הוא לא הרים ידיים, לא התייאש, נלחם. אותו דבר עם זה שנבחר עכשיו.
כולם נגדו, הרבה נגדו, כולם מעבר השני, מצד השני. ומה, הוא גם עובד בחינם, לא לוקח מה שקורה. בסדר, בסדר, כן, כן. $1. טוב. $1, כל הסקרים לא ניבאו לו. היה לו סיכויים קלושים לנצח, ובכל זאת ניצח. יש מזה, ניתן ללמוד מזה דבר חשוב מאוד, נקודה חשובה מאוד. שמה שחזל אומרים לנו, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש אדם מן הרחמים. אפילו הבן אדם רואה שאין לו שום סיכוי, שלא יתייאש. מצב שלו גרוע מאוד. חמיו של אחותי, עליו השלום, היה כבר בתוך תאי הגזים. הוא היה בחור צעיר אז. בחור צעיר. בתאי הגזים, מה היה חסר? פשוט, כפתור. ללחוץ, זה הכל. אבל ברגע האחרון, הגרמנים היו צריכים עוד כמה חבר'ה, עוד כמה בחורים צעירים, כדי לתקן את הרכבת שם, את המסלול. את הפסי רכבת, כן. אז הם היו צריכים עוד כמה חבר'ה, אז הם מוצאים אותם, בואו. פשוט רצו לנצל אותם, להשתמש בהם, ואחר מכן, כן. אבל עד שהם תקנו, עד שהם יצאו, שוחרר המחנה הזה, אושוויץ. כן, ביקרת, כן. אז הבנתם? הבנתם מה קרה פה? ישועת השם כהרף עין ברגע האחרון בדקה ה-90, לא להתייאש בכלל. אז גם פה רואים את זה גם במסע הבחירות, שלא עזר שום דבר. הבן אדם יכל לחשוב, מי יודע. וגם היא חשבה, היא כבר שמעתי שהיא כבר הלכה לקנות, להזמין את הסמלה שלה. או, כבר היה שמפניה. הכל, כן, השמפניה גם כן. היה מון אוכל ושמפניה, נתנו את זה לאנשים באחד. זה לא שמעתי. זה אני לא ראיתי. כן, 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 זהו. עכשיו, אז איך הקדוש ברוך הוא ממחיש, איך הקדוש ברוך הוא ממחיש את הדבר אצל אברהם? אבל איך הוא ממחיש את זה אצל אברהם, שלא להתייאש? דווקא בזה שאין לו ילדים בהתחלה. ואנוכי הולך ערירי, אומר אברהם, מבינו, מה תיתן לי כבר? אומר הקדוש ברוך הוא, נותן לך הרבה שכר, אבל מה תיתן לי אם אני עוד מעט מת בלי ילדים? מי יורש אותי? אליעזר. נכון? ככה זה כתוב, אם קראתם את הפרשה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, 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 אל תתייחס לזה, כי מי שיוצא ממעיך, מהבטן שלך, הוא יורש אותך. אז הגיע ישמעאל, לאחר מכן הגיע יצחק, הגיעו עוד ילדים, נכון? אבל הוא כבר אדם מבוגר, וגם אשתו מבוגרת, עוד יותר קשה. צריך נס, נס גלוי בשביל זה. אז הנס הזה של זוג הורים, שאין להם ילדים הרבה הרבה שנים, ופתאום מגיע ילד, זה נס גלוי, נס גדול מאוד, ואתם שמעתם בטח סיפורים כאלה. אפילו אישה בת 62, נכון? כן. אשתו של אנשים מתאבו לעכשיו. כן. טוב, היא חדשה. טוב. בת 63, מה צעירה? טוב, אז עכשיו, למה אברהם אבינו דואג? מה הוא כל כך דואג? טוב, אין ילדים, אז אין ילדים. אז מה אתה דואג? הוא לא דואג שיש לו פנטהאוס שהוא רוצה להוריש למישהו ואין לו למי לתת. הוא דואג על המסר שלו. מי ימשיך עם המסר שלו? זה. הילדים שלך ימשיכו עם המסר. לכן, הוא לא דאג על הכסף, הוא לא דאג על ירושה של נכסים, הוא דאג מי יורש את המסר. ומה באמת הוא עשה? מה באמת היה המסר? הוא לא בנה גורדי שחקים. איפה שהוא הלך כתוב, ויהי במזבח לשם, ויקרא בשם השם. כל מה שהיה קשור להפצת האמונה. זה היה התפקיד שלו. כמובן שהוא הכניס אורחים, הוא היה בעל חסד גדול מאוד, אבל את המסר הזה, זה מה שחשוב, להעביר הלאה לילדים. לכן, זה מה שכל יהודי צריך לזכור, על מעשה אבות סימן לבנים. שאנחנו בכל מקום שנמצאים, אני עכשיו חזרתי מפיניקס היום, הלכתי לשם להעביר הרצאה אתמול, גם כן מדבר, אבל יש קצת יהדות. איפה שהולכים, ומזמינים, אז איפה שהולכים צריך להפיץ את האמונה, לחזק אנשים, ובאמת הייתה הצלחה גדולה מאוד, כן. כן, ברוך השם. בעברית או באנגלית? ברוסית. ברוסית? ברוסית ובאנגלית, כן, ביחד, כן. כן, כן, כן. ביחד, כי זה ציבור בוכרי. כן, אז הייתי חייב להרבב. אנגלית ורוסית, כן. כן. מה זה? למה קראו לו העברי? אז אמרתי, לפי המדרש, אבל הבוחרית זה לא, זה דומה קצת. לא, בוחרית זה כמו פרסית, כן, טאג'יקית, כן, נכון, אבל הם דוברי רוסית יותר, זה שפה שנייה של הרוסית. הרוסית זו שפת אם למעשה יותר מהבוחרית, כן, כן. אז העברי זה לפי המדרש, הוא היה מהעבר השני. הבנת? הוא עבר, כן, אבל זה גם נחשב מעבר לנהר,
זה הפירוש הפשוט, מעבר לנהר פרת. נכון? אז הוא היה מהצד השני, הגיע לצד הזה, אז אברהם העברי. אז לכן יהודי, גם אם הוא לא מלמד, גם אם הוא לא מרצה, לא משנה, ההתנהגות שלו חשובה. שיגידו הגויים, הנה זה יהודי, הוא אדם ישר, אני יכול לסמוך עליו, הוא אדם טוב. יהודי צריך לדאוג לקדש שם שמיים איפה שהוא הולך. כי לפני שמשיח יבוא, לא ישאלו אותנו אם אנחנו שייכים לרפובליקאים או לדמוקרטים. הקדוש ברוך הוא ישאל מי לשם אליי, מי איתי. זה מה שחשוב. אז לכן, זה הדור, הדור שלפני הגאולה, שכל אחד ואחד נבחן במעשיו, וצריך להוכיח בזה שהוא אמיתי, שהוא מאמין בזה, שהוא רוצה להעביר את זה הלאה לילדים שלו. ולכן הקדוש ברוך הוא שם לאברהם אבינו חותם בבשרו. מה זה החותם בבשרו? הברית מילה. ומה זה הברית? זה לא סתם שעשה לו סימן שם. הסימן כמובן זה סימן, אבל אף אחד לא רואה את הסימן הזה. זה סימן להזכיר ליהודי שזה התפקיד שלו, והייתם לאלוקים. אתם שייכים לאלוקים. זה הברית. מה שיש לך זה סימן. אבל מה זה מסמל? הסימן הזה שאתם שייכים לאלוקים, לא לשום מפלגה אחרת. ולכן יהודי צריך להיזכר בזה בכל רגע, ולהפיץ את האמונה כפי שעשה אברהם אבינו. טוב, אנחנו ממשיכים בתניא פרק י"ח, פרק חשוב מאוד. אני חייב לתת לכם הקדמה קצרה כדי להבין מה הולך פה. מי שקרא את פרשת בראשית, אז זוכר שיש שם איזה מופיע, שם עץ הדעת. עץ הדעת טוב ורע. כלומר שיש יכולת על ידי הדעת להבחין בין טוב לרע. והקדוש ברוך הוא היה אמור לתת לנו את הדעת הזאת באיזשהו שלב. הוא לא רצה שאדם הראשון יוכל מזה שידע את הכל בהתחלה. זה לפי התוכנית שלו. ולומדים מזה שלא תמיד טוב לדעת הכל. שימו לב, היום העולם יודע איך להרוס את העולם. עם פצצות. זה גם כן מהדעת, מאיפה זה בא לו, לא ידעו את זה קודם. מקודם לא ידעו את זה. נכון? למדו את זה לאט לאט. ב-150, 170 שנים האחרונות, פתאום חלה מהפכה. מהפכה גדולה מאוד, יש לנו היום את החשמל, את הטלפון, את הלוויינים. כל זה לא היה קודם. פתאום, נכון? פתאום התפתחות גדולה מאוד שהזוהר מנבא כבר, מראש. שזה יהיה ככה, וזה אחד הסימנים שאנחנו מתקרבים לגאולה, שפתאום התפתחות גדולה ומהירה. אם יש לכם מחשב מלפני שנה, שנתיים, זה כבר ישן, נכון? פלאפון. היום אני הסתובבתי בשדה התעופה ואני מסתכל על כולם, אני אומר, לי יש זה ולאף אחד אין את זה. גם לבעלי יש כזה משהו כזה. לאף אחד אין את זה יותר. זה כבר שייך למוזיאון. זה בסוף יהיה כולם, כן? אנטיקה. אני רק משתמש בזה בדרך, שאני בדרך. עוד מעט הילדים שלך יקנו לך. כן, זה בסדר, אני בינתיים לא צריך. אז ככה זה. אז הכל מתקדם. אז עץ הדעת טוב ורע, יש בו דעת שהיא גם טובה והיא גם מסוכנת. לכן נקראת טוב ורע. האדם יש לו את היכולת על ידי הנשמה להבחין בין טוב לרע. בדרך כלל, לא תמיד, שזה יש תורה. התורה מלמדת ומכוונת מה כן, מה לא, מה אסור, מה מותר. אבל באופן עקרוני, הנשמה כן יכולה לדעת דברים מסוימים. אז בעץ הדעת היה את היכולת לאדם מיד לטעום, לדעת ולהרגיש מה כן טוב, מה לא טוב. וזה גרם לו לבלבול גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא לא רצה שיהיה כל כך מבולבל. ברגע שאדם צריך לבחור, הוא צריך לחשוב, אז מההתחלה, לא שהקדוש ברוך הוא שינה את התוכנית, יש פה לימוד השכל גדול מאוד. שמה שהתורה אומרת לנו, מה שהקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו, צריך לקחת את זה ברצינות. מההתחלה למעשה האדם נטע באופן טבעי לעשות את הדבר הנכון. פתאום אחרי שהוא אכל הוא צריך עכשיו לחשוב, כן, לא, צריך לבחור. היצר נכנס בו, היצרים, ואילו לפני כן היצר היה בחוץ. היה אפשר גם לעשות את הדבר הנכון, אבל הוא עשה את הדבר הנכון, נכון? הוא הלך נגד הוראה ברורה, הוא ואשתו. אבל היה הרבה יותר קל אז לעשות את הדבר הנכון. היום האדם מתלבט, ואם אין לו הדרכה,
במיוחד בדברים מוסריים, דברים רוחניים, אז קשה לו, כי היצר, כל מה שקשור לחומר, העולם הפיזי, הוא חזק מאוד. אדם אוהב לאכול ולישון וכדומה, לנוח, ליהנות. אז לכן יש נטייה יותר לחומר, לרע. עכשיו, זה, מה זה רע? רע זה לא ממש רשע. רע, הכוונה, זה נגד תכלית הבריאה, נגד רצון הבורא. זה לא אומר שהדבר הזה הוא סוף העולם, אבל הוא לא טוב. כמו שיש דברים שלא כל כך בריאים, לא טוב לקיבה. אבל זה לא הורג את האדם, זה לא, נכון, זה לא גורם לו נזק בלתי הפיך. אבל זה לא טוב. אז לכן, האדם ברגע שאכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא יצר ערבוביה. כך כתוב בקבלה, ערבוביה לא רק בין הטוב לרע, שעכשיו הוא יצטרך להחליט, הוא יצטרך לבחור, ויהיה לו חיים יותר קשים בגלל זה. הכוונה זה שהוא נטל על עצמו אחריות גדולה, במקום לשמוע על השם, במקום לקבל את הדברים איך שהם, עכשיו יהיה לו יותר קשה. אבל על פי הקבלה, מה שזה גרם, זה גם ערבוביה בעולם הנשמות, שזה נושא עמוק מאוד. בעולם הנשמות, אז, עד היום, יש ערבוביה בין נשמות ששייכות לקדושה ונשמות ששייכות לטומאה. קשה קצת להבין מה זה קדושה, מה זה טומאה. רק בוא נגיד כך, שישנן נשמות שיותר נוטות לעשות את רצון הבורא, כי הן שייכות לקדושה, וישנם כאלה שמתנגדות יותר. זה הכל, זה מה שאנחנו צריכים להבין, כי קשה להבין את זה לעומק, מה בדיוק, מה עושה פה הקדוש ברוך הוא. אבל הקדוש ברוך הוא, כדי לאפשר בחירה חופשית, אז הוא יצר דבר והיפוכו, כמו שיש זכר ונקבה, יש יום ולילה, ישנם דברים והיפוכם. אז גם כן בעולם הנשמות, יש גם את התאומה, כוחות התאומה, כישוף, נכון? עין הרע, שזה מזיק, זה לא טוב. דברים כאלה שהם הולכים נגד רצון הבורא, דברים שמזיקים אפילו. ויש את הדברים הטובים, מה זה טוב? טוב זה משרת את הבריאה, זה הדבר שמשרת את התכלית. אז לכן, יש לנו פה ערבוביה של נשמות. טוב, אז מה עושים עכשיו? הקדוש ברוך הוא עלו רוצה באיזשהו שלב להעביר את התורה, למסור את התורה, ללמד את התורה. לאנושות, הוא יודע שלא כולם יקבלו אותה. כי ישנן נשמות שלא מעוניינות בזה בכלל. שימו לב, ליברלים. נכון? חסר פה ליברלים במדינה הזאת, נכון? ליברל לא מעוניין בחוקה, במוסר. מוצאים הכל. אל תגידי מה לעשות. יש טיפוס כזה, רואים את זה בחוש. אז מה לעשות? עושה הקדוש ברוך הוא מערכת סינון. פילטר, מערכת סינון, שבמשך כמה דורות מסננת את הנשמות הלא טובות, נקרא להם פסולת, עד שאנחנו מקבלים נשמה עם ריכוז גבוה של רוחניות. כי אנחנו רוצים נשמה שתוכל כן לעשות את רצון השם, נכון? אז צריך לסנן ממנה את הפסולת. נשמה כשחיים או כשמתים? נשמה באדם. הנשמה יורדת, נכון? מתלבשת בתוך גוף, נכון? אז רוצים נשמה עם ריכוז גבוה של רוחניות, שהיא תוכל לתפקד כמו שצריך, שהיא תעשה את רצון האלוקים, שהיא תסכים לקיים מה שכתוב בתורה. אז צריך להוציא ממנה את הפסולת. יש עכשיו ערבוביה. למה זה נעשה ככה? כבר לא חשוב. ככה זה נעשה, ככה זה נעשה מההתחלה, אשר אפילו רצה שיהיה ככה, אבל הוא בא ללמד אותנו דרך הסיפור של האדם הראשון, שזאת המציאות. ישנה ערבוביה בין טוב ורע, גם בעולם הנשמות. אבל הוא יוצר מערכת סינון לאט לאט לסנן את הפסולת. בסדר? אז מי יש לו את הריכוז הכי גבוה אחרי קרוב ל-2000 שנה מהבריאה של טוב, של רוחניות? אברהם אבינו. האם הוא מוכן לקבל את התורה? לא. כי יש גם בתוך נשמתו קצת פסולת שצריך לסנן ממנו. אז את מי הוא מסנן מאברהם? את ישמעאל. ועוד כמה ילדים מהגר, מכתורה. מי הטוב שיוצא מאברהם? יצחק. האם יצחק מוכן לקבל את התורה? גם לא, גם לא יש פסולת. במיוחד לאשתו, רבקה, מלבן. אחותה של לבן. אז מה יוצא מרבקה ויצחק? עשיו. אבל לפחות יצא. מי נשאר? טוב. ריכוז גבוה של טוב. יעקב. יופי, אז אנחנו מתקרבים. יעקב גם לא מוכן, אבל לפחות 12 ילדיו, הם כולם טובים, אין כבר פסולת. שימו לב, אין פסולת, כל אחד מיוחד. אבל למה לא מוכנים? צריך להעביר אותם עכשיו בקור הברזל במצרים. צריך ללמד אותם להיות עבדים, לא של הפרעה,
בסופו של דבר עבדי השם, אז הם צריכים להיכנע, צריך להכניע אותם. אז כל העניין של סיפור מצרים של מעל 200 שנה של עבדות, זה הכל הכנה, הכנה לקבלת התורה. יש לנו כמה שבטים פה, משפחה שלמה עם ריכוז גבוה של רוחניות. או, אומר הקדוש ברוך הוא, את האומה הזאת שאני עכשיו בונה, שעכשיו מתפתחת, הם יקבלו את התורה. ואתם חושבים שהם יעשו עבודה טובה? בעזרת השם יעשו עבודה טובה יותר מכולם, אבל גם הם עקשנים גדולים. גם להם יש מידות קשות. כן, אבל מה? אבל מה? בכל זאת נשמה גבוהה, יש להם הרבה הרבה יותר רוחניות ויותר נטייה. מה עם כל הגויים? נשארו נשמות פה ושם, קוראים להם ניצוצות של קדושה בקבלה, מפוזרים בעולם, והם גרי הצדק. שמצטרפים אלינו משום מה, פתאום נשמה של גויה מרגישה משיכה. אז אומרים לה, תפדל. לא כל כך בקלות אומרים לה, תפדל. אומרים לה, בטוחה? לא כדאי לך. קשה מאוד להיות יהודי, נכון? זה לא קל. אבל אם היא בכל זאת מפצירה ורוצה ומתלהבת ומוכיחה, בין אם זה אישה ובין אם זה גבר, שהם רציניים, אז מקבלים אותם, לא מסרבים להם. אבל למה שירצו? אז יש היום כאלה גם כן מקסיקנים, דרום אמריקאים, ספרדים מספרד, שייתכן והם מצאצאים של האנוסים. אז לכן פתאום נדלק אצלם, או נזכר לה, פתאום נזכרו שהסבתא הייתה מדליקה נרות לפני שבת, והייתה מכסה את זה. זה ידוע, זה ידוע, יש הרבה כאלה. כן, זה. אז יש ויש, יש יהודים שהלכו לאיבוד, שחוזרים הביתה, וישנן נשמות טובות, נשמות חסידי אומות העולם. קומר אחד, הוא היה קומר קתולי, הגיע למסקנה שהיהדות זאת התורה. הוא בא לארץ ולא רצו לגייר אותו, והוא גם בחר וביקש מהרבנים, ובסוף קיבלו אותו. הוא נסע רב גדול בישראל. כן, בטח. הוא הרצה, אני פגשתי אותו. כן. הוא היה קומר לשעבר. לא, זה משהו, כן. היו כמה כאלה שהתגיירו. טוב, אנחנו ממשיכים הלאה. בסדר. אז לכן ישנן עדיין ניצוצות של קדושה מפוזרות בעולם, ולפעמים הן מתקרבות ורוצים להתגייר, להצטרף לעם היהודי. אז עכשיו אנחנו נבין עד כמה זה חשוב שלכל יהודי יש ריכוז גבוה של רוחניות, כי למרות שהוא התרחק מאוד והוא לא מודע לירושה שיש לו, עם כל זה יש לו נשמה. ונשמה לפעמים, למרות שהיא רדומה, מתעוררת מדי פעם. בפרק הזה אנחנו קצת נבאר את הנקודה הזאת, איך היא מתעוררת. כי בפרק הקודם הוא הזכיר את הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובבבך לעשותו. שלא קשה בכלל להיות יהודי, הדבר מאוד קרוב אלינו. לא קשה לנו בכלל להאמין. כך למדנו, כך הונחנו. אנחנו מבינים את זה, זה כמעט באופן טבעי אצלנו, שיש דבר כזה שקוראים לו אלוקים. אז אם כן, קיום המצוות אמור לבוא מתוך אהבה ויראה בקלות. עכשיו, אלה שהם לא כל כך צדיקים, איך הם מגיעים לזה? על ידי התבוננות. כי יש להם שכל, הם יכולים להתבונן בבריאה ולשאול שאלות ולהגיע למסקנות. כן, זה הכל אמת. אם הכל אמת, אז למה אני לא אעשה? אני חייב לעשות, אני חייב לקיים כמו אבא שלי, כמו סבא שלי. אבל בפרק הזה הוא רוצה קצת יותר לדבר על האדם הפשוט, שלא מתבונן, שאין לו הרבה שכל. האם גם אליו הכוונה, קרוב אליך הדבר, כי כתוב קרוב, אליך, אליך הכוונה לכל יהודי, גם אם הוא לא כל כך שכלי, אין לו, הוא לא כזה אינטלקטואלי, לא כל כך מתבונן, איך הוא יכול להגיע להבנה שיש אלוקים, איך הוא יכול להגיע לקיים מצוות מתוך אהבה ויראה? וגם להעלות את המצוות לדרגה גבוהה. אז על זה הוא מדבר. אדם שלא מוכשר, שלא מתבונן, גם הוא יכול לחזור בתשובה, גם הוא יכול להגיע להבנה כזאת. אז זה מה שהוא מסביר לנו בפרק הזה ובפרקים הבאים, שיהודי פשוט, הכי פשוט שיהיה, מסוגל גם כן להגיע להבנה מסוימת, כי הוא קיבל דבר בירושה. הנשמה שלו היא בירושה. ולכן הוא מסוגל לזה. איך? גנים? לא גנים. אני עוד מעט, על זה הוא מדבר. זה כל הפרק, כל השיעור זה על זה. מה זה בדיוק הירושה הזאת? אבל על ידי שהוא מעורר מה שהוא קיבל בירושה,
זה יכול לעזור לו. מה הוא צריך לזכור? הוא צריך לזכור דבר שקוראים לו אהבה, אהבת השם. עכשיו, בדרך כלל אהבה זה דבר שאנחנו מגלים כלפי חוץ. אנחנו אוהבים מישהו, אוהבים איזה משהו, דבר טבעי. איך זה קשור לאמונה? כי אהבה בפשטות זה רגשות, זה לא דבר שכלי, זה דבר רגשי. ואת הדבר הרגשי הזה ישנם כל מיני דברים בעולם שיכולים מעורר. לפעמים מוזיקה מרגשת, מעוררת, דמעות, שירים, נכון? כל מיני דברים, כן? אז לא חייב להיות שהבן אדם הזה דרך תבונה יבין את היהדות ויעשה מה שמותר עליו. הוא יכול גם כן דרך רגשות מסוימות שמתעוררות, מתעוררות. אין לו את זה כל הזמן. לצדיקים ולחסידים יש להם את זה רוב הזמן, נכון? אז קל להם יותר לעורר אותה, כי זה נמצא. הם למדו את זה, הם הבינו את זה, הם חיים את זה. אז נותנים להם קצת וודקה, שמח, נכון? לומדים איזה ספר מוסר ופתאום מתחילים לבכות. ראש השנה, ימי הסליחות, מתחילים לבכות. זה מזכיר לנו. חתנו, אבינו, פשענו. טוב, יכול להיות שהיהודי יתעורר אם הוא יתחיל לחשוב. הבעיה היא שלא כל אחד חושב. אבל גם אלה שלא חושבים, יש להם דבר שקיבלו בירושה. ואת הדבר הזה, קוראים לזה אהבה. אהבה שהם קיבלו דרך הנשמה. צריך להבין איך הם קיבלו את זה, אבל. מה זאת אומרת שהם קיבלו את זה בירושה? אז הוא מסביר ככה. האבות, מי הם האבות? אברהם, יצחק ויעקב. הקבלה קוראת להם מרכבה. הם המרכבה של העם היהודי. כי אין עוד יהדות, נכון? מתי מתחילה היהדות? ממתן תורה. האם הם יהודים? אברהם, יצחק ויעקב. הם לא נקראים יהודים, כי אין עוד עם יהודי. כן, העברים, בוא נגיד. אבל הם האבות. אוקיי. היסוד. זה השורש. אנחנו באים מהם. גם עשיו יצא מיצחק. גם ישמעאל יצא מאברהם. אבל זה לא בדיוק אותו דבר. למה? כי ביצחק יקרא לך זרע. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, העיקר אצלך, זה שיורש אותך, זה שממשיך בדרכך, זה יצחק, לא אברהם. נכון? אתם יודעים שהערבים טוענים שהייתה עקדת ישמעאל, לא עקדת יצחק. אנחנו זייפנים גדולים, הם אומרים. על הכל הם אומרים שאנחנו משקרים. והם לא. הם לא משקרים, לא, לא. רק אנחנו. וזה הם אומרים את זה. נכון. אז מה הכוונה שהאבות הם המרכבה? הוא מדבר על זה יותר בהמשך בפרק כ"ג. מרכבה, הזכרתי את זה קודם, זה עגלה, מרכבה, שנוסעת. אבל איך היא נוסעת? מישהו מוביל אותה. נכון? יש איזה דבר, יש נהג שמוביל אותה. אז היא בעצמה אין לה כל כך הרבה בחירה, היא הולכת איפה שהנהג רוצה ללכת, איפה שהנהג רוצה לנסוע. בתור מרכבה, הכוונה שהאבות שלנו כמעט באופן אוטומט עשו את רצון הבורא. ריכוז גבוה של רוחניות שהקדוש ברוך הוא סינן וכך הכין אברהם, יצחק ויעקב, שהם הנשמה או הנשמות שמהם יצא העם היהודי, לאט לאט, במשך כמה דורות, זה לקח זמן. אז לכן הם נקראים המרכבה, כי הם עשו את רצון השם בלי שום פקפוק. אברהם אבינו מוכן שיזרקו אותו לכבשן האש, להביא את הבן יחיד שלו, הבן האהוב עליו, יצחק, להקריב אותו. עכשיו, מה הבעיה להקריב אותו? זה לא רק שהוא מקריב אותו והוא מת. זה נגד כל מה שהוא לימד, שאסור קורבן אדם. כי היה פעם מושג של קורבן אדם, תביא קורבן אדם, נכון? לא בהמה. אז זה הלך נגד כל מה שהוא לימד, ופתאום בורא עולם כאילו שינה דעתו, מה אתה עושה? מה אתה אומר לי משהו לעשות? הוא לא פקפק. אז רואים ממעשי האבות שהם מרכבה, הכוונה זה שאצלם זה כאילו היה הכל אוטומט לעשות את רצון הבורא. בסדר, אנחנו לא אוטומט כמוהם, אבל ירשנו מהם. קבלה מסבירה, וזה התניא מדבר בפרק י"ח, שירשנו מהם את הנשמה הזאת. הם הורישו לנו, יותר נכון, את הנשמה, והנשמה הזאת, נשמה של העם היהודי, עובר מאז מתן תורה דרך צינור מיוחד. מה הכוונה? לפני מתן תורה לא היה איסור להתחתן עם איזה עם אחר. לא היה עם יהודי, נכון?
הנה, קחו להם דוגמה, יצחק אבינו, את מי הוא לוקח? את רבקה שבאה מחרן. זה לא יהודיה. גם משה רבנו. כן. עכשיו, כל אחד שיצטרף לעם היהודי ממתן תורה, היה צריך לעבור גיור. והתנאי החשוב ביותר ביור זה לא המקווה או ברית מילה, אלא זה קבלת עול מלכות שמיים. יש כבר תורה, יש כבר מצוות. בלי זה, זה אין יהדות. למה אתה מצטרף? לעם העברי? נכון? העם היהודי זה מבוסס על קבלת תורה ומצוות. אז לכן, הנשמה שעוברת היום דרך אמא יהודיה, זה נשמה מהקדושה. נשמה של יהודים. אין יותר ערבוביה מאז מתן תורה. ולכן מי שזוכר, שהיה לי הרצאה מדוע עשו ליהודי להתחתן עם גויה, בגלל שהוא לא יכול להכניס נשמה אחרת. תארו לעצמכם, האמא עכשיו בהיריון, אמא יהודיה, הייתכן וזה נשמה של גוי ייכנס אליה? לא, אין אפשרות. לא נותנים לו, נכון? ואם יהודי הולך עם גויה, אז שוב, היא גויה. אז נשמה של יהודי לא ייכנס לבטן שלה. זה צינור אחר. אלא, צוע, אמרנו כבר. אלא אם כן, יש גיור. הבנתם? אז זה כבר משהו אחר. אז הוא נהיה ממבר מהקלאב. אבל ככה, היום יש צינורות. זה לחוד וזה לחוד. לפני כן לא היה. אבל היה צינור אחד של נשמה עם ריכוז גבוה יותר של רוחניות. אז מה, אז גיירו את הנשים? גם היום מגיירים, גויים. אז בזמנו? לפני מתן תורה אין. אין גיור, אבל יש קבלה שבע מצוות בני נוח. לפחות לעשות את המינימום. והדבר החשוב ביותר בין השבע זה להאמין באלוקים. אבל אין את כל המצוות. אז לכן, המרכבה הזאת, אברהם, יצחק ויעקב, הם מורישים לנו נשמה, מהם זה יוצא, מהם זה מגיע, דרך 10 הספירות שבקדושה בארבע עולמות. כלומר, יש 4 עולמות, הביאה, בריאה, יצירה, עשייה. עשייה זה העולם הנמוך ביותר, והנשמה הזאת עוברת דרך הספירות, דרך העולמות. עוד מעט תבינו מדוע אני מזכיר את זה, מדוע זה חשוב לזכור את הנקודה הזאת, שזה עובר דרך הספירות. מה שחשוב עכשיו לדעת זה שזה עובר דרך הספירות של הקדושה. כי יש גם מצד התומה, יש נשמות גם מצד התומה. אבל פה מדובר על ריכוז גבוה שעובר דרך הספירות של הקדושה, ריכוז גבוה של רוחניות. מאיפה? מהמרכבה הזאת. כל יהודי, אבל כשהוא מביא נשמה לעולם, אבא ואמא, הוא מביא דבר ראשון, הוא מביא נשמה לפי המדרגה שלו, לפי השורש שלו, כי ישנם כל מיני שורשים, וגם לפי מעשיו. מה הכוונה מעשיו? האדם כבר בחיים, גם אם כבר נולד, יש לו כבר נשמה שההורים שלו הביאו לו, הוא לפי מעשיו גם יכול לזכות לדרגה יותר גבוהה בו בזמן שהוא חי. יש דבר כזה, להשיג דרגה נוספת, דרגה יותר גבוהה ממה שיש לו עכשיו. וגם ההורים, הסברנו כבר בהתחלה, לפי המעשים שלהם, לפי המחשבות הטהורות שלהם, המחשבות הקדושות שלהם, גם הם יכולים להוריד נשמה גבוהה. אבל מה שיהיה דבר, מה שעומד, או מה שעומד לגלות לנו, זה קצת מפתיע. ואנחנו נראה את זה לקראת הסוף, שגם פושעי ישראל, עבריינים, אנשים לא הכי טובים, לפעמים קורה שגם מהם יוצא ילד טוב. מתעוררים? לא, בלי להתעורר. יש בילד ניצוח נשמתי. כן, משהו, כן, משהו טוב מאוד, ואנחנו צריכים להבין למה זה קורה. אז נדבר גם על זה. כן. לא בהכרח. כן, זה יכול להיות. כן, יש כל מיני סיבות, נכון? כן. רק מה שאמרנו עד עכשיו זה שלכל נשמה יש תפקיד, יש חלוקה של תפקידים, ולכן יש כל מיני משיכות. זה נהיה רב, זה נהיה מורה, זה נהיה מוהל, זה נהיה שוחץ, זה נהיה סופה, זה נהיה קבלן, זה נגר. כל אחד נמשך למשהו אחר, לפי התפקיד שלו, לפי שורש נשמתו. אבל עם כל זה שאנחנו ירשנו מהאבות, מהמרכבה, נשמה שיש בה ריכוז גבוה של רוחניות, עדיין יש דרגות. בסדר, אנחנו מבינים את זה. אבל מה עם הפושע הזה שאמרנו עליו? הפושע הזה שהוא קל, הוא קורא לו קל שבקלים. פושע ישראל, לפעמים על ידי זיווגו. זיווג, הכוונה על ידי זה שהוא מתחתן, זה שהוא מתחבר לאשתו, לפעמים הם יכולים להוריד
גם כנשמה שמסוגלת להתעורר על ידי זה שהם מורידים לה נפש דנפש דמלכות ועשייה. עכשיו, מה הכוונה על ידי שהם מורידים לה נפש כזה? גם היא, אם היא הנפש ברמה הכי נחותה שיכול להיות, גם אם הם הורידו לה את הנפש הזה, נפש דנפש דמלכות ועשייה. אני אגיד, אני אעשה לכם רק עבודה קלה, ממש בקצרה, כי זה קבליסטי. יש ארבע עולמות, אמרנו, נכון? אז יש לנו אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. אז העולם הכי נמוך זה עשייה, עולם של מעשים, עולם פיזי. זה העולם הכי נמוך. עכשיו, יש גם כן בספירות, עשר ספירות, זה שנמצא למטה, אני לא אקרא לו הנמוך, כי הם לא בדיוק נמוכים, אבל זה שנמצא למטה קוראים לו מלכות. בסדר? אז יש לנו בינתיים נפש של, מאיפה זה בא? ממלכות העשייה. כלומר, מלמטה, מהכי למטה שיש, לא מגבוה. עכשיו, למה קוראים לזה נפש? כי גם בספירות יש נפש, רוח ונשמה. אז והנשמה יותר גבוהה, נשמה, רוח ונפש, נפש הוא הכי נמוך. אז יש לנו שוב נפש שהוא הכי נמוך, דמלכות, דעשייה, הנמוך שבנמוך שבנמוך. ויש עוד דרגה, יש דרגה של נפש שזה מה שהוא מקבל באמת, לא מהמקום שהוא הגיע. הוא קיבל נפש, הוא לא קיבל את כל נשמתו, כי לא כל הנשמה מתגלגלת, אז הוא קיבל רק את דרגת הנפש שלו שהוא צריך לתקן בגלגול הזה, בחיים האלה. אז מה יש בו, בבן אדם הזה? מה הביאו לעולם ההורים? הם סך הכל הצליחו להוריד נפש, דה נפש, דה מלכות, דה עשייה. הבנתם? את הכי נמוך שיכול להיות. מהדרגה הכי תחתונה בקדושת עשייה. בסדר? אבל, מה אמרנו קודם? שכל זה בא מצד הקדושה. מהעשר ספירות של הקדושה, לא מהתומה. יש דבר מאוד מיוחד לקדושה. בקדושה, בספירות של הקדושה, הכל מאוחד, הכל מלוכד. כשאומרים מלוכד, אין הכוונה שהם סתם ביחד. אחד קשור לשני, כמו טבעות. אז כל דרגה כלולה מכולם. גם אם היא מלמטה, אבל כאילו מה שאוחז אותה, או מה שמלובש בה, זה משהו גם מלמעלה, מעליה. הבנתם? אז כל דרגה, גם הנמוכה, כלולה מהדרגות למעלה ממנה, מכל הדרגות למעשה. אז לכן, זאת שנמצאת למטה כלולה, או גם נמצא בה, דרגה של חוכמה דעשייה. כי אמרנו שיש מלכות, שזה הכי למטה, מה הכי גבוה בספירות? החוכמה. אז אם כן, אם הכל כלול ביחד, אז הנפש הזה, זה שנמצא מלמטה, של לקוח מהמקום הכי נמוך, יש בו איכשהו גם כן כלול בו מהחוכמה דעשייה. יפה, זה דבר גדול, יש לו מהחוכמה דעשייה. בתוך החוכמה דעשייה, מה מלובש? הכל כלול ביחד. חוכמה דמלכות דאצילות. אתם זוכרים אצילות? יש ארבע עולמות, הכי גבוה זה אצילות. אם הכל קשור, אז החוכמה הזאת שהיא גבוהה למטה, יש בה גם כן מהחוכמה דמלכות, דאצילות, מהדרגה הנמוכה של אצילות, כי זה מלכות דאצילות. ובה חוכמה של אצילות, מאיר האור אינסוף, יש אור אינסוף של הקדוש ברוך הוא, איפה הוא נמצא? בחוכמה דאצילות. כן. בקיצור, הכל מחובר, הכל קשור אחד בשני, גם הדרגה הכי נמוכה, יש בה מהחוכמה, מהמקום הכי גבוה, ובמקום הכי גבוה נמצא האור האינסוף. בסדר. אז הוא מביא פה, אני רק מזכיר פה את הפסוקים שהוא מביא פה, השם בחוכמה יסד ארץ, כולם בחוכמה עשית, אז זה רומז לחוכמה שמלובשת במלכות, שהיא ארץ, כי היא נמוכה, עשית, הכוונה לחוכמה שמלובשת בעולם העשייה. אז יש פה רמזים בפסוקים. אז מה יש לנו בינתיים? שהאין סוף, האור של האין סוף מלובש בבחינת חוכמה שבנפש האדם, לא משנה מי הוא. אבל אנחנו לא באים מלשונות מגולגלות? כן, כולנו, לא? כן, כמעט כולם, כן.
טוב, אז מה יש בינתיים? יש לנו בינתיים אדם שבאמת הוא למטה מבחינת המעשים שלו, אולי מבחינת השורש שלו, מזה שההורים נתנו לו נשמה מהדרגה הכי נמוכה. אבל עם כל זה, מכיוון שהיא מחוברת לדרגות למעלה, אז יש בבחינת חוכמה שבנפש, שיחד עם האור האינסוף שמלובש בה, היא מתפשטת בכל בחינות הנפש לאחיותה. אז החוכמה שבנפש מתפשטת בכל בחינות הנפש, הכוונה שהיא נותנת לה ויטליטי, היא זאת שמחיה, היא זאת שנותנת את השוונק, אומרים ביידיש. כן, נכון? כן, הכוח הזה, הכוח הרוחני. כמו שכתוב בפסוק, הוא מביא פה, החוכמה תחיה את בעליה. שהנפש מקבל את חיותו בזה שיש בו בחינת חוכמה. בסדר. זה חשוב. חשוב לדעת שהחוכמה, הבחינת החוכמה היא זאת שמחיה את הנפש. עד כאן למדנו שיש בו דרגה, או יש בו משהו מהדרגות הגבוהות ביותר, ששם נמצא האור אינסוף. לפעמים אבל, פושעי ישראל, הוא ממשיך הלאה, ממשיכים נשמות גבוהות מאוד. נכון? אמרתי לכם קודם? זה נמוך. זה היה נמוך. אבל לפעמים גם נשמות גבוהות מאוד. ואיפה הנשמות הגבוהות מאוד? משום מה, הם נמצאות בתוככי או בעמקי הקליפות. זה כבר נושא מאוד קשה להבין. איך הם הגיעו, איך נשמות גבוהות הגיעו לעמקי הקליפות של הטומאה. בוא נגיד שהם עשו איזה מעשה בחיים הקודמים, לא טוב, או שמשום מה, מההתחלה הם כבר היו שם, נשמות גבוהות, נשמות עם ריכוז גבוה, אמרנו שישנם כאלה, אבל משום מה, איך שהוא הגיעו, נמצאים כעת בעמקי הקליפות. בסדר. עכשיו תדעו לכם שנשמה שנמצאת בעמקי הקליפות של הטומאה, הם לא משחררים, הקליפה, הטומאה לא משחררת נשמות גבוהות. סתם ככה. כי יש כלל בקבלה שהטומאה יונקת מהקדושה. זה מה שמחיה אותה. לכן כשיהודי נפטר, הוא פתאום נהיה טמא. גוי לא. גוי טמא, כל חייו הוא שייך לטומאה. אז אין לו טומאה נוספת בזה שהוא נפטר, בזה שהוא מת. יהודי אבל, הוא שייך לקדושה, יש בו נשמה של קדושה. אז ברגע שהוא מת והנשמה עזבה, הגוף התרוקן, נשאר בה, בגוף הזה, ניצוצות של הקדושה. פתאום באות כל מחנות הטומאה ורוצות לנוק מהקדושה. אז לכן יהודי נעשה טמא ברגע שהוא מת. זה דבר כמובן מיסטיקה, אבל זאת המציאות. אסור לכהן להתקרב מסיבה זאת, יש פה טומאה, טומאה בריכוז גבוה מאוד. כן, אז בסדר. אז אם כהקליפות יש להם משום מה איזה נשמה שמוחזים בה, הם לא רוצים לשחרר אותה בקלות, כי זה עוזר להם. הם לא רוצים לשחרר, חוץ ממצב מסוים שהם כן משחררים. אם הזוג הזה הם פושעי ישראל, הם פושעי ישראל, הם לא, זאת אומרת, הם לא יראי השם, לא מקיימים מצוות, אז הקליפות מוכנות לשחרר נשמה אפילו לפעמים גבוהה, כי הם אומרים, איזה יופי, הנשמה הזאת, הנגבוהה, איפה היא תיוולד, באיזה בית, בבית של רשעים. אז היא תרשיע, נשמה גבוהה שתעשה עבירות, זה יעזור לנו, זה משלנו. הבנתם? אז לפעמים משחררת נשמה כזאת. כי פה הם לא מפחדים. הפוך, זה רק יכול לעזור להם, זה ג'אבר. הבנתם? כי איפה היא גודלת? במשפחה שלא בדיוק, לא בדיוק תתמוך או תצביע בעד הקדושה. הפוך, היא תעשה דברים נגד רצון הבורא. אז הם משחררים. מה שהם לא שמים לב, אבל הקליפות, הם לא יודעים הכל. זה שנשמה שהיא גבוהה, גם אם היא נמצאת בבית כזה לא טוב, יש לה פוטנציאל אדיר. יום אחד היא תעשה מהפכה, היא תחזור בתשובה. יש לה סיכוי יותר גבוה מסתם אדם. היא זאת נשמה גבוהה, ויש את זה.
יש את זה, אתם אולי אפילו יודעים מקרים כאלה. אני לא רוצה להגיד שמות, כי אני לא יודע אם זה ככה או לא, מהם הסיבות או מהם הנסיבות שהביאו אותם לחזור בתשובה. אבל פתאום אדם ממש מנותק, רחוק, לא מעוניין, משפחה, אבא, סבא, סבא גדול, אין דת, אין אמונה, הפוך, אנטי. הכי מצחיק מהכל, זה היה לאחרונה בהונגריה. היה איזה אחד בהונגריה, שכחתי את השם שלו, אתם יכולים לקרוא עליו באינטרנט, שהיה שייך למפלגה אנטי יהודים. ממש אנטישמי, לא סתם, אנטי, צעיר. לא מזמן הוא גילה שהוא יהודי. אתם יודעים מה זה עשה לו? שמעתם? אני קראתי עליו. וואו, פתאום הוא, וואו, נהפך עליו כל עולמו. ובממשלה היה לא רק שהוא עזב את הממשלה, לא רק שהוא עזב את האנטישמיות, הוא הצטרף לעם היהודי בארץ ישראל בתור יהודי דתי, לא סתם. הוא היה גרמני, לא? לא, הונגרי, הונגרי. הונגרי, הוא היה חבר מפלגה. כן, חבר מפלגה אנטישמית, כן. אז היום לא רק שהוא הצטרף שוב לעם היהודי, לא רק שעלה לארץ לאחרונה, אלא גם כן שומר תורה מצוות. זאת אומרת, אם אני כבר יהודי, אז עד הסוף יהודי. אין דבר כזה חילוני. אם אני יהודי, אז אני יהודי עד הסוף. זה לא דברים פשוטים. יש כאלה שמגלים שהם יהודים, אבל עד כדי כך, לעזוב את הכל, את כל ההילה, הכבוד, הכסף, חבר מפלגה. אפשר להבין שהוא עוזב את האנטישמיות. זה כבר שמענו. אבל להשתנות ככה מקצה לקצה, כל הכבוד. כן, כן. אז זה קצת דומה למה שאנחנו מדברים עליו פה. ייתכן מאוד, נשמה שנמצאת בין הקליפות, בעמקי הקליפות הוא מתאר, ולפעמים הם משחררים, הם לא שמים לב, אבל הם חושבים שזה יעזור להם, אבל הפוך, פוטנציאל כזה אדיר, הם מתגברים על הפסול, הם מתגברים על התומה, ואחרי זה הם יכולים להגיע להיות אפילו צדיקים. טוב, עכשיו אבל צריך להבין דבר חשוב מאוד, מדוע בחינת החוכמה דווקא שבנשמה היא זו שמקבלת קודם את האור האינסוף. אמרנו שהאור האינסוף הזה שבאמת נמצא שם למעלה במקום גבוה, בסופו של דבר היא מתפשטת ומחיה את, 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 את הנפש, נכון? אבל למה היא נמצאת דווקא בחוכמה? למה היא זאת שמקבלת לפני כולם את האור האינסוף? מה יש בחוכמה שאין בכולם? החוכמה זה מקור השכל וההבנה, משם מתחיל הכל. זה, אפשר לקרוא לזה הגרעין. משם זה מתחיל. הידיעה מתחילה משם. האם כבר מבינים את מה שקולטים? לא. זה בינה ודעת. בינה ודעת מתחילים להתבונן ולהבין. חוכמה זה עדיין לא מבינים. אבל לפחות זה ההתחלה. זה נמצא במקום הרבה יותר גבוה מבינה. בינה זה השגה. שם זה מתחיל. אבל הוא אומר שזה לא רק שזה מתחיל שם, החוכמה ייתכן מאוד, נכון, שהיא עליונה וגבוהה מכולם, אבל היא גם כן מקור להם, מקור לבינה ודעת. איך היא יכולה להיות מקור? המקור, הכוונה זה שהיא מחוברת להם. על ידי חוכמה אנחנו מתחילים לאט לאט לקלוט, להבין, להתבונן ולדעת את הדברים. אבל יש פה גם עליונות. היא עליונה מהם, יותר גבוהה מהם. ומכיוון שהיא יותר גבוהה, הוא אומר בלטן, לכן האור האינסוף מגיע למקום הכי גבוה. האור האינסוף מגיע קודם לחוכמה. ולאחר מכן היא מתפשטת בנפש כולה. להשפיע על מחשבה, דיבור ומעשה. אבל דבר ראשון, האור האינסוף מגיע לנקודה הראשונה, שזה החוכמה, ורק לאחר מכן היא מתפשטת. והוא אומר, לכן חוכמה זה מלשון כוח מה. באותיות חוכמה יש כוח, הפוך, אנחנו הופכים אותן, ומה? כי יש בה את שתי הבחינות, הוא אומר, את הכוח השכלי שהיא קשורה למטה, כי בכל זאת מהחוכמה אנחנו מתחילים להבין דברים, אבל יש לה גם כן את הכוח הזה של לא מבינים, עדיין לא מבינים כלום, ולכן היא יותר גבוהה. אז כוח זה כוח השכלי, ומה? מה הכוונה? אני לא מבין. אז בדרגה הכי גבוהה, החוכמה שיש בה תאור אינסוף, עדיין לא מבינה. זה אבסטרקט. כשהיא יורדת, היא מתחילה לעכל, לתבונן, להבין ולנתח. דרך אגב, בהמות וחיות לא עושות את זה. אין להם את זה בכלל.
הבנתם? אז הנשמה מסוגלת לזה, אבל בדרגה הכי גבוהה היא כאילו מבוטלת. לא שהיא מבוטלת, אלא האור האינסוף נמצא שם. אבל עוד מעט תבינו, זו דרגה כל כך גבוהה עוד לפני הבינה ודעת, שאין לה מושגים בכלל. בסדר? הייתי חושב אחרת. מי שיש לו את המושגים, אז הוא כבר היותר חכם, היותר טוב. לא. בדרגה הכי גבוהה, איפה שהאור האינסוף נמצא, שם שום דבר לא מובן, אין לוגיקה. אם אין לוגיקה, אז לכן אנחנו מבינים כעת מדוע האור האינסוף דווקא מתלבש שם. כי האור האינסוף הזה, כתוב בארמית, לית מחשבה תפיסה בי כלל, המחשבה לא מסוגלת לקלוט אותו ולהבין אותו. תנסו להסביר, לפעמים ילדים שואלים, איך נראה השם? מי עשה השם? איך הוא? אף אחד לא יכול לדעת את זה, לעולם לא. גם לאחר שהוא נפטר, שיש לנו קצת יותר מושגים, גם לא. ברמה הזאת של אלוקים, לית מחשבה תפיסה בי, היא לא נתפסת בו. אנחנו, גם את מה שאנחנו לא רואים, חשמל, אפשר להבין איך זה עובד, נכון? לא רואים את הכוח הזה, אבל אנחנו מבינים איך זה עובד, נכון? את הכוח שלו, את הפלוס ואת הנגטיב, נכון? איך זה עובר ואיך שזה מעביר כוח, אנחנו רואים את זה, רואים את התוצאות. אבל אצל האלוקים אין מחשבה שתופסת וקולטת אותו. אז אם כן, האור האינסוף הזה שאנחנו לא קולטים, נמצאת במקום של, גם כן, שום דבר, שאין לוגיקה, נמצאת בחוכמה. כי בבינה ודעת יש כבר אפשרות להבין, נכון? אבל למעלה ממנו חוכמה אין. זה מקום ששם הכל נזרע, הכל מתחיל, אבל זה מקום שאין לוגיקה. אם אין לוגיקה, זה בדיוק מתאים לו. כי גם לא. אין לו, זאת אומרת, אנחנו לא מסוגלים לקלוט את האור הזה. אז לכן זה נמצא במקום שאין קליטה. אין קליטה לפלא, נכון? אין הבנה בכלל. יופי, אם כן, אנחנו כעת מבין מדוע גם היהודים שלא הכי חכמים, ועמי ארצות, נשים שלא למדו אולי, מאמינים בשם, מאיפה להם האמונה? עד עכשיו דיברנו על אמונה של שבא כתוצאה מהתבוננות, מתבונה, דבר יותר שכלי. ואנחנו רוצים להסביר איך שאנשים הכי פשוטים שאין להם את היכולת, אין להם את ההבנה, בכל זאת מאמינים. והוא אומר, עכשיו הוא עונה, נתתי לכם הקדמה על נשמות, הוא אומר, ועכשיו תבינו שאמונה זה למעלה מהשגה. אתם יודעים שישנם מדענים שקשה להם, קשה להם עם אמונה. אני מקווה לתמימים, כי למה? כי הם רוצים להבין כל דבר. תוכיח לי שאני אוכל שחור על גבי לבן לראות שיש אלוקים. וזה דבר בלתי אפשרי. אי אפשר להכניס את האלוקים לתוך מעבדה ולנתח אותו ולהבין. ולהגיד למדען, ישנם דברים שאתה לעולם לא תדע ולא תבין, קשה לו לקבל, למה לא? אז יש לי שאלה. אדוני היקר המדען, האם אפשר ללמד חתול להיות מכונאי? תנסה 30 שנה ולא תצליח. למה? אבל למה לא? כי החתול מוגבל. השכל, אדוני היקר, אתה לא חושב שאדם גם מוגבל אולי? מה, אדם יכול, הכל לדעת, הכל להבין? לא. מי אמר לך דבר כזה? אז לכן הם מתקשים בזה, כי ישנם חכמים גדולים, באמת. הם חושבים בגלל שהם חכמים גדולים. אז למה שלא נוכל להבין? כי לא נותן להבין. כמו שהעיניים לא רואות רוחות. רוחות רפאים. האדם לא יכול לעוף כמו ציפור. אין לו, הוא מוגבל. גם הראייה מוגבלת, השמיעה מוגבלת. אז למה שהשכל לא יהיה מוגבל? הם לא מבינים את זה. כן? אז לכן הוא אומר ככה, לסיום. אמונה זה למעלה, מעל כל השגה, מעל כל היגיון, מדעת. והוא מביא את הפסוק פה, מצטט, כי פתי יאמין לכל דבר וערום יבין. הפסוק הזה לא מתייחס לפתי יאמין לכל דבר כדבר טוב, שהוא עושה דבר טוב. הוא יאמין להפוך. כי פתי יאמין לכל דבר, שלמה המלך אומר לנו פה, שימו לב, שהפתי לא חושב. ואילו ערום, ערום הכוונה לאחד שהוא אינטליגנטי, יבין. הכוונה זה שכל דבר שניתן להבין, הפתי מאמין בכל זאת. אדוני, אל תהיה פתי. אם ניתן להבין את זה, אז תנתח. אולי מוכרים לך פה משהו חרטה ברטה? לא מקשיב.
תבדוק את זה, האם באמת כדאי לך, טוב לך, אולי לא. אז פתי יאמין לכל דבר, בדבר שניתן להבין, הוא עושה לעצמו רע, הוא מאמין, אל תאמין, תבדוק לעומק. אבל באמונה, דבר שלא ניתן יותר מדי להבין, אז על זה לא נאמר פתי, כולם פתי, הבנת? כולם, כי זה למעלה מהשכל והדעת. כמו שהוא מביא את הפסוק, ואני בער ולא יודע, בהמות הייתי עמך, ואני תמיד עמך, הייתי כמו בהמה. כלומר, כל מה שקשור לאמונה, אומר דוד המלך, ואני בער, בית עין רש, לא יודע. כן, לא יודע, בער הכוונה בור ועם ארץ. ריק, בהמות הייתי, כמו בהמה. אבל אני תמיד עמך, עם כל זה אני איתך. אני לא מנסה להבין, ולכן אני איתך, לכן אני ממשיך איתך. אם הייתי מנסה להבין כל דבר, לא הייתי איתך, חס ושלום. אז הוא מסביר, מכיוון שגישתו של דוד המלך היה כמו בר, לכן הוא מסוגל דרך האמונה לבד להמשיך איתו. לפי זה אנחנו נבין מה שאחד הגדולים אמר על האינקוויזיציה. באינקוויזיציה היו הרבה חכמים. כשאני אומר חכמים, אני פה מתכוון לאנשים בעלי השכלה גבוהה, לא תלמידי חכמים בהכרח. אנשים שלמדו הרבה תורה, היה להם השכלה גבוהה, אנשים חכמים. הם ויתרו על היהדות ולא מסרו את נפשם לקידוש השם בקלות. היה להם קשה, הם עשו חשבון. רק רגע, אם אני אתחפש ככומר, אולי אני אצליח לשרוד את האינקוויזיציה. היו מרנוס, התחבו. הבעיה היא שאם יכלת להתחבות לתקופה קצרה, אולי בסדר, אבל בסופו של דבר הרבה מהילדים והנכדים של הנוסעים המשיכו ככה, לא לא, בלי דעת, בלי כלום, התבוללו. אז מי שעשה את זה ממש ליום אחד, יומיים, כדי להציל יהודים, הוא התחפש, זה משהו אחר. אבל להעביר את החיים ככה, להניח תפילים במרתף וללכת לכנסייה בצהריים עם צלב על החזה, זה לא יכול להחזיק מעמד. היו כאלה שברחו, עשו את הדבר הכי טוב. אבל אלה שמסרו את נפשם על קידוש השם, בקלות, מי הם? האנשים הכי פשוטים, בלי השכלה גבוהה, מאמינים, ושוב בני ואופן. בשבוע הבא, בזאת השם, אנחנו נדבר קצת יותר בהרחבה לנושא, איך שהם אפילו לא הסכימו להשתחוות, מבלי שיגידו שהם נוצרים. רק make believe. make believe, ניתן לך, make believe, תוך תכך אל תאמין, גם את זה לא הסכים, אני מדבר על זה שבוע הבא, הוא מבאר גם את זה, אבל פה חשוב לנו להבין, מדוע עשו דבר כזה, למסור את הנפש, החיים הם יקרים, לא חבל? לא, הם ידעו שזה אסור, הם ידעו שזה לא מקובל, הם האמינו שיש אלוקים, שהוא נתן את הרעים, הם ידעו שזה הכל אמת, האם היה להם הרבה שכל? לא, התבוננו? גם לא, מאיפה זה בא? ממה שהם ירשו, הנשמה אצל כל יהודי, הניצוץ הקדוש הזה נמצא אצל כל אחד, לפעמים זה רדום, אבל פתאום זה מתעורר. וצריך להבין למה פתאום זה התעורר, גם על זה הוא ידבר. מה פתאום זה התעורר פה? כן. אז זה מסבירים, אלה שיודעים מה שעברו היהודים בשואה, שהיו פשוטים בעם, שכן מסרו את נפשם, והיו כאלה שהיו ממש חכמים, שהיה להם קשה מאוד. אולי ההוא מהונגריה שאמרת שבר ישראל והפך להיות דתי. כן, הכל יכול להיות. אבל מאיפה זה נובע? מזה שהשם מאיר ומחיה כל הנפש על ידי התלבשות בחוכמה שהיא למעלה מהשכל. לזה הוא התכוון. כי על ידי האור האינסוף שמאיר כל נפש, איפה? בחוכמה, היא מתלבשת בחוכמה. בחוכמה אין שכל והיגיון. שם יש אור אינסוף. או אין שכל והיגיון, אז היא עושה את זה לבד. זה למעלה מהשכל. זה דבר שאנחנו רואים אצל יהודים שמדי פעם, במצבים קשים מאוד, פתאום מתעורר אצלם הדבר הזה שהם ירשו בנפש. אבל זה לא רק הנפש, הנשמה. מה שחשוב פה לזכור שיש אור אינסוף. זה החלק האלוק הממעל הזה, שמאיר, שמכוון את האדם, אבל הוא נמצא בעיקר מבחינת החוכמה שבנפש. ולמה? כי החוכמה זה דבר שלא נתפס. אין היגיון שם. אם הוא היה רק נמצא בבינה ודעת יותר למטה, אז הבן אדם היה מתחיל לחשוב רק רגע, כדאי לי, לא כדאי לי. יש לי וילה פה. יש אנשים שאומרים לי, יש לי פה וילה גדולה, נוח לי. למה שאני אעלה לארץ?
הבנתם? אין להם את הקשב והחיבה לארץ. משהו, משהו חסר פה. אתה לא יודע שאתה שייך שם, שזה הבית שלנו? למה לא? איך, איך? אז מי שאומר, יש לי קשיים, יש לי בעיות, יש לי, הוא מנסה להסביר מדוע הוא לא יכול, מגדל ידי, נוסף. טוב, זה נשמע, נתקבל קצת. אבל לפחות שיגיד יום אחד, אני כן רוצה להגיע. אתם יודעים שיש כאלה שאומרים שלא לא, לא רוצים בכלל. לצערנו זה לא טוב, זה לא סימן טוב. כל יהודי שיגיד לכם, בעזרת השם, אינשאללה, יום אחד אני אגיע, אני אשתדל, הלוואי שאני אוכל להתפנס ולחיות שם כמו שצריך בלי לסבול, הוא מדבק כמו יהודי. מי שלא אומר את זה, מי שלא רוצה לדעת, זה משהו לא בסדר איתו. אני אספר לכם את הסיפור, סיפרתי לכם את זה עוד פעם, אולי לא שמעתם, לא זוכר, אתם לא זוכרים. נפגשתי פעם עם אחד שמוכר רהיטים, לפני הרבה הרבה שנים. לא דתי, אמריקאי, יהודי אמריקאי. ונכנסתי ככה לשיחה איתו על העבר שלו. והוא לגמרי מנותק, ואני שואל אותו, תגיד לי, היית פעם בארץ? הוא אומר, לא, ואני גם לא רוצה להיות. וואו, אני תשובה כזאת אף פעם לא קיבלתי, לא שמעתי דבר כזה. אז ניסיתי קצת לחקור. תגיד לי, איך גדלת? אבא ואמא שלך יהודים? אולי הוא מניצולי השואה. לא, לא, יש ניצולי השואה, יש להם טענות, אבל לא על ארץ ישראל כל כך. אז ניסיתי לחקור אותו, תגיד לי, אבא ואמא יהודים? כן, אבא ואמא יהודים, עוד איך, אפילו דיברו ביידיש. אמא שלי? מה זה? אמא שלי הייתה מקפידה על כשרות, הכל. אישה באמת שהייתה קשורה לדת. אומרת, כן. ואיפה למדת? כמובן לא בבית ספר יהודי, לא קיבל חינוך מי יודע מה. אמרתי, טוב, בסדר, אז הוא גדל כמו כל יהודי אחר, אבל מאיפה הסלידה שלו? אז הוא ממשיך לדבר, הוא אומר, לפני שהתגייסתי לקוריאה, אני חושב שזה היה לקוריאה או לווייטנאם, אני חושב שזה, לא זוכר, כי הוא היה מבוגר, יכול להיות קוריאה. אמא שלי רצתה שאני אהיה בריא וחזק, אז היא קנתה מגש מיוחד להכיל אותי טרפות. ואתה צריך לאכול בשר חזיר כל יום שתהיה גיבור כמו החיילים האחרים הגויים. אז היא קנתה לי מגש מיוחד, כי הכל קשה בבית. ואת המגש הזה היא שמה הצידה רק להכיל אותי בשר חזיר. חזק. קיבלתי את התשובה, זה מה שרציתי לדעת. אז פשוט השכל שלו מטומטם, מטומטם, הכוונה מטמטום של נבלות וטרפות. הוא כל כך אכל את הדברים האלה, את הדברים הלא כשרים, שיתכן מאוד, שיתכן מאוד, שזה זה, זה קיבל לו את כל ה, את כל הגחלת, את כל הזיקה לדעת. כן, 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 לא, כן. וכן, כן, זה יכול להיות, אני, זו חוות דעתי, זה ככה אני ראיתי את הדברים, אני לא יכלתי להבין. המוח שלו, מה זה? תחזיק מעמד במצב. מה זה? לא, לא, זה יכול להיות, זה מה שקורה. יש לנו מסורת, יש לנו מסורת שבנתמתם. אל תאכלו את כל התואבות האלה, אל תשקצו את נפשותיכם. זה לא בסיבות של בריאות. לאכול בשר אכבר, חתול, או לאכול בשר של כלב, זה לא עניין של בריאות. הגויים אוכלים והם בריאים מאוד. כן. זה קשור לטומאה. אנחנו קדושים. הנשמה של, של, של היהודי, יש לה אלרגיות לדברים האלה. אם היא תאכל את זה, זה יפריע לה. הרמב״ם פעם קיבל מכתב משאלה הבאה. כבוד הרב, הנשר הגדול, תועיל ללמד אותנו מאיפה ישנה הוכחה בתורה שיש תחיית המתים. אז הוא, מה הוא ענה להם? מהסגנון של השאלה שלכם אני רואה שנכשלתם במאכלות אסורות. מהסגנון, איך ששאלתם על זה, הטון שאתם כנראה נכשלתם מאחרות, כי יהודי לא שואל ככה. הוא יכול לשאול, כבוד הרב, אנחנו יודעים שתהיה תחיית המתים בשעה טובה, בעזרת השם, הלוואי שנזכה לזה, אבל מישהו שאל אותנו איפה כתוב או איפה מרומז בתורה דבר כזה. הם סגננו את השאלה בצורה כזאת שהוא הבין, הוא היה חכם גדול. Yeah. אני רואה שאתם נכשלתם, כי מי שנכשל במאכלות אסורות מתחיל לפקפק, מתחיל עם ספקות באמונה, כי האמונה זה דבר מאוד מאוד עדין ורגיש, כי זה שייך לחוכמה בדבר שאין בו היגיון. נכון שאפשר גם דרך ההיגיון לראות את הבריאה ולהתבונן, אבל לא כל אחד מסוגל לזה ולא כל אחד רוצה לעשות את זה, נכון? אז צריך להגיע לפעמים לאמונה עיוורת אפילו. המטרה היא
ידיעה, שיהיה לנו ברור, שיהיה לנו ידיעה, שנהיה משוכנעים שהכל אמת. נכון, זאת המטרה, אבל ישנם כאלה שלא יכולים להגיע לזה. אז איך הם יגיעו להאמין עד כדי כך שמוכנים למסור את נפשם? רק על ידי האור אינסוף שמלובש בבחינת חוכמה שבנפש שלהם, כי שם אין היגיון. ופתאום זה מתעורר, פתאום הם מבינים, לא, זה אסור. איך, למה, מדוע? הם ירשו את האהבה הזאת, הם ירשו את הנטייה הזאת לעשות את זה, בלי לדעת איך להסביר את זה. הבנתם? יש כאלה שיותר מתקשים, וייתכן שזה גם בגלל מאכלות אסורות בכל מיני סיבות, גם טראומה, הכל יכול להיות, אבל לא להתייאש מכל יהודי, גם אם הוא מאוד מרוחק, לא להגיד עליו שהוא מקרה אבוד, כי יכול להיות שאצלו זה רדום מאוד, ובעזרת השם יום אחד נקווה שגם הוא יתעורר. תודה.